שלום לכם. את גבריאל פגשתי בפעם הראשונה בסמינר הערכים. הוא ניגש אליי אחרי ההרצאה יחד עם אבא שלו. אבא של גבריאל סיפר לי שהם הגיעו לסמינר בגלל הילד העקשן שלו, ושהם בניגוד אליו ממש לא בקטע של לחזור בתשובה. אז למה בכל זאת הגעתם? שאלתי. זה בגלל גבריאל, אמר לי אבא שלו. אנחנו עשינו עסקה. הוא ביקש שבמקום טיול בר מצווה לברצלונה, נבוא איתו לסמינר, ושאם לא נשתכנע, אז גם הוא יפסיק עם השיגונות שלו. שבוע אחרי הסמינר, גבריאל הגיע אליי הביתה, אבל לבד. כשאשתי פתחה את הדלת, היא בהתחלה לא הבינה מה הילד רוצה, אבל כשהתיישבנו והוא התחיל לדבר, היא הלכה לקרוא לילדים שלי כדי שיראו מה עושה ילד, רק בשביל שיתנו לו ללמוד תורה. אני, אמר לי גבריאל, אני בסך הכל בן 13. כל הזמן יש לי מלחמות עם ההורים, בעיקר עם אחי הגדול. אני מניח תפילין לפני שהם מתעוררים, וכדי לא להיכשל במאכלות אסורים, אני עובד עליהם שאני צמחוני. גם שבת אני שומר, חוץ ממתי שהם מכריחים אותי לנסוע איתם לסבא וסבתא. אתה לא יודע, אהרון, כמה אני בוכה בתוך הלב שלי כשזה קורה. אני אומר להשם שרק הוא ואני יודעים כמה אני רוצה לשמור שבת, אלא שאני עדיין ילד ואני לא יכול לריב עם אבא ואמא שלי, ושאני אשתדל ללמוד עוד שעה תורה אחרי שנחזור, ושבאמת ההורים שלי הם יהודים טובים, רק שהם גדלו בבית של ניצולי שואה שכעסו מאוד על השם אחרי מה שהם ראו בעיניים. בקיצור, אהרון, אני צריך את העזרה שלך. כך אמר לי גבריאל עם דמעות בעיניים. אני רוצה ללכת ללמוד תורה בישיבה, וההורים שלי לא מסכימים, בעיקר אחי הגדול. הוא אומר שאני צריך ללמוד מקצוע כדי שאוכל לפרנס את עצמי ולא להיות פרזיט כמו כל הדתיים שאני כל כך אוהב. ושאם האקדמיה תפסיד את השכל שלי בשביל כמה דפים של גמרא, זה ממש בל תשחית. את האמת, חברים, גבריאל ריגש אותי מאוד, אבל לא ידעתי איך לעזור לו, לכן ניסיתי להרגיע אותו ולהגיד לו שאפשר גם וגם, ושהקדוש ברוך הוא לא דורש מאיתנו יותר ממה שאנחנו יכולים, ועוד כל מיני מילים שאפילו אותי לא שכנעו. גבריאל ישב בסבלנות, וכשסיימתי הוא ניגש לארון, הוציא גמרא בבא קמא, פתח בפרק 6 ואמר לי, תבחן אותי אהרון, אני יודע כבר 3 דפים בעל פה, וזה רק ממה שלמדתי מתחת לשמיכה בלי שאף אחד יראה. כשהוא ראה שלא השתכנעתי, הוא התחיל להטיף לי מוסר. לפני שבאתי אליך, ככה אמר לי גבריאל, דיברתי עם השם ואמרתי לו שאני עושה השתדלות אחרונה, שאני הולך לארון כדי שישכנע את ההורים שלי להסכים ללכת לישיבה, ושידבר עם אחי הגדול שמוריד לי מהאינטרנט כל מיני מאמרים כדי להוכיח לי שהדת זה דבר מיושן ופרימיטיבי, כדי שיבין שהיהדות לא פרימיטיבית כמו שהוא חושב. אז זהו חברים, לא כל כך נעים להגיד, אבל גבריאל ניצח אותי. הבטחתי לו שיגיע אליהם הביתה וגבריאל הלך. אחרי שהוא יצא, אף אחד אצלנו בבית לא דיבר. וזה לא שלא ראינו גיבורים, ראינו הרבה כאלה, אבל גיבור כזה צעיר לא רואים כל יום, וזה בלי שום קשר לשאלה באיזה צד של התורה אנחנו מרוחים. כשהילדים שלי שאלו אותי מאיפה גבריאל שואב את הכוח שלו, הוצאתי חומש מהארון והקראתי להם מפרשת השבוע. בפרשת בהר, הקדוש ברוך הוא מצווה את בני ישראל על מצוות שמיטה. למצווה הזאת, כמו למצוות אחרות, יש הרבה הלכות ותנאים, אבל מה שמייחד אותה הוא שהיא משפיעה על הכיס יותר מכל מצווה אחרת. עם יד על הלב, חברים, איך מרגיש אדם שצריך לסגור את החנות שלו לשנה שלמה? איך מרגיש חקלאי ששובת ממלאכה כשכל החקלאים שמסביבו עובדים במרץ ועושים כסף טוב? בדיוק מהסיבה הזאת, רבי יצחק מכנה את שומרי השמיטה גיבורים, וכך כתוב במדרש. נאמר בפסוק, גיבורי כוח עושה דברו, אמר רבי יצחק, בשומרי שביעית הכתוב מדבר. בנוהג שבעולם, אומר רבי יצחק, אדם עושה מצווה ליום אחד, לשבת אחת, לחודש אחד, וזה רואה שדהו שובתת שנה שלמה ונוטש את כרמו, ממשיך לשלם מיסים ושותק. יש לך גיבור גדול מזה? כן, אבא, אמר לי הבן שלי, אבל איך זה קשור לגבריאל? גבריאל הוא ילד, אין לו שדות. נכון, אמרתי לו, גבריאל הוא גיבור בגלל מה שאמר החבר של רבי יצחק. רב הונא אמר שהפסוק שרבי יצחק למד ממנו על גבורתם של שומרי השמיטה לא מדבר רק על שומרי שמיטה, הוא מדבר על בעלי התשובה. למה? מקל וחומר. רב הונא אומר שאם חקלאי ששובת ממלאכה שנה אחת נחשב בעיני רבי יצחק לגיבור, מה נגיד על אנשים שמתגברים על היצר שלהם כל החיים? אם חקלאי שומר שמיטה לא מתפתה לעבוד בשמיטה למרות שכולם מסביב ממשיכים לעשות כסף, מה נגיד על ילד ששומר שבת למרות שכל בני המשפחה שלו לא שומרים?
לשמור מצוות מילדות חברים זה יפה מאוד, אבל ההקרבה והוויתור של בעלי התשובה היא גבורה שחרדי מלידה מכיר רק מהסיפורים. זה בערך כמו גבר שמנסה להבין את צער הלידה. זה כמו שאני אנסה להיכנס לראש של גבריאל שמכניס לפה את האוכל שאימא שלו בישלה כדי לא לפגוע בה ומיד יוצא מהחדר כדי להוציא אותו מהפה. אז מאיפה באמת יש להם את הכוח, שאלו אותי הילדים שלי? מאיפה בעלי התשובה שואבים את הכוח לא להתפשר גם כשמסביב הכל הפוך? מהפסוק של השמיטה אמרתי להם. בפרשת השבוע הקדוש ברוך הוא מבטיח שמי שיחליט להתגבר ולשמור שמיטה למרות הכל, יזכה לברכה. הם שואבים כוח מהפסוק, וציוויתי את ברכתי בשנה השישית ועשת לכם התבואה לשלוש השנים הבאות. הקדוש ברוך הוא מבטיח, כך אמרתי לילדים שלי, הוא מבטיח לשומרי השמיטה שמי שיחליט ללכת איתו, יקבל ממנו כוח לעשות את הדרך. ואם בעלי תשובה הם יותר גיבורים משומרי השמיטה, אז להם הוא לא ייתן כוח, משם גבריאל שואב את הכוח שלו. רוצים לדעת חברים מה קרה בסוף עם גבריאל? אז ככה, ידוע שכשהקדוש ברוך הוא מבטיח, הוא גם מקיים. ואם הוא הבטיח שהוא ייתן כוח למי שהולך איתו, הוא קיים. גבריאל הלך לישיבה, התחתן, הקים בית של תורה במלוא מובן המילה. את דרישת השלום האחרונה ממנו קיבלתי ביום העצמאות לפני כמה שנים. אחרי ההרצאה ניגשה אל האישה עם מטפחת על הראש וביקשה למסור לי דרישת שלום מגבריאל. ומיד בשבילו שאלתי אותה, אני אמא שלו. כששאלתי אותה מאיפה היה לה את הכוח לחסות את הראש, היא סיפרה שבהתחלה באמת היה לה קשה והיא התפשרה על פאה. אלא שאז היא נזכרה בגיבור הקטן שלה שאף פעם לא חיפש פשרות, וממנו היא שאבה את הכוח. שבת שלום.